ערב טוב לכם, ברוכים הבאים כאן לאצטדיון העירוני בנס ציונה, סיבוב חץ של גביע המדינה, ביתר תל אביב בת ים, מקום אחרון בליגה הלאומית, נגד מוליכת טבלת הליגה הבכירה, הפועל באר שבע. ולא שרויזמן משחק שמאלה, לא נוח לו המשחק בצד שמאל, למרות שהוא שמאלי. דדיה, ברגל שמאל, מיכה עכשיו, וזה נכנס! הנה הוא הגיע! דור מיכה! יחזקאל ברגל שמאל, מקפיע נהדר וזה נכנס! בריירו חטואל עובר טוב, איזה פעלתן הילד הזה, שוב חטואל! וואו! המבצע של רותם חטואל! הפועל באר שבע עולה לשמינית גמר גביע המדינה, ממשיכה במומנטום החיובי, מנצחת את ביתר תל אביב בת ים 3-0. שלום וערב טוב לכם, ברוכים הבאים לאצטדיון בנתניה, שלב שמינית הגמר מגיע לישורת האחרונה שלו, והערב שני משחקים גדולים, תחילה כאן, מכבי נתניה מול הפועל באר שבע. מוקדם. זה מסוכן וזה 1-0, זה שער עצמי. אל קלטיץ מוסר יפה לשכטר, שכטר בורח, שכטר מוסר יפה למיכה, מיכה מחזיר לשכטר, זה נראה נהדר, זה נראה מושלם. עכשיו באר שבע רוצה לעשות את זה בדקה 120, והנה יחזקאל יכול להביא אותה לחוף מבטחים. סגיב יחזקאל מנצח את המשחק הזה בדקה ה-120. לא יכול להיות יותר מתוק מזה עבור האיש שהחמיץ כל כך הרבה עד לדקה הזו. והנה ליאני מסיים את המשחק הזה. הפועל באר שבע מוכיחה שיש לה אופי, והיא עושה כאן ניצחון חשוב מעין כמוהו, ועולה לרבע הגמר. ברוכים הבאים אל המושבה, אל המשחק הגדול של יום המשחקים הראשון ברבע הגמר. מכבי פתח תקווה, הפועל באר שבע, מתחיל. אינדי, התוצאה מפתיעה. אינדי, וואי, מצב נהדר, אם הייתה שם נגיעת יד, אז זה צריך להיות פנדל. זה ללבוא לראות במצב הזה, כל הכבוד. הנה הוא, שחר, אל הרשת. 1-0, מכבי פתח תקווה, הנה שריקת הסיום, בניגוד גמור לכל תחזית מוקדמת. האחרונה בטבלה מוכיחה שיש חיים אחרים לגמרי בגביע המדינה. ברוכים הבאים ליום המשחקים השני של גומלין רבע גמר גביע המדינה. הערב הכל פתוח ובעיקר מתוח. הנה כדור הקרן מוגבה והנגיחה הפנימה! את זה לספורי, כל כך הרבה אופציות יש שם לבאר שבע, ספורי עם הגבעה עדינה והנגיחה של חטואל. ערב טוב לכם מבלומפילד וברוכים הבאים לערב השני של חצי גמר גביע המדינה. נדלם אצל בררו, עבודה הגנתית גדולה אבל הכדור מורחק לא טוב, והנה הניסיון של גלוך ויובנוביץ'. בקפאת הכדור, יש שם נפילה של אספריה, אל חמיד לא מחוסה, והנה השוויון! יובנוביץ' מוציא שם רוחב, הגנת באר שבע מרחיקה, והנה אנסה עם המהירות מול קניקובסקי, אנסה מהיר מקניקובסקי, אנסה לבד, אנסה לבד, אנסה לבד מול שוער, ואם זה המהפך, אנסה! עדיין גורדנה עובד יפה. ביטו נשאר שם מאחור, לופס מגביה! שם! בפנים! הפועל באר שבע, בגמר הגביע, 24 במאי, באר שבעים, באר שבעיות, אתם עולים לירושלים. את שמי האצטדיון מאירים זיקוקים, פעם מסוגרים, באופן מוסדרים, והמראות פשוט עוצרי נשימה, כיאה למעמד בו יחולף. והמשחק מתחדש, איבוד כדור, ועכשיו אנסה עם המהירות, ספורי פנוי לגמרי, ספורי מקבל, ספורי קורא!
מכניס את זה טוב, צ'אבר שם נופל, יש פנדל, יש פנדל! אוהדי מכבי חיפה, האם הצבע חוזר לפנים? חוזר! גוננים, אספריה עם כדור חזק, שנכנס פנימה! אצילי מגביע, גלאזר מפספס, הכדור מטייל, זה בפנים! וזהו. כמר גביע המדינה 21-22 יוכרע בדוקרב פנדלים מהנקודה הלבנה פנדל נשאות בדוקרב אספריה למשקוף חזיזה גלאזר לקח יוספי ברגל שמאל מופני מופני מגלגל אחת אחת אבו אבי אל הכדור מדויק טוניו נעצר לופז לא לוקח הרצה מדייק הוא מחליט רגל צ'יבוטה גלאזר מביא גביע לבאר שבע גבירותיי